אוקיי, עושים סרט בבית של רבקה, זה אני אצלם. עכשיו אנחנו מתחילים בשירותים. זה השירותים, כפי שאתם רואים. שירותים במקלחת. יפה, לא? כן, קדימה. אוקיי, אנחנו ממשיכים. זה החדר הקטן. רגע, איפה האור? סבבה. זה החדר הקטן. זה רבקה. רבקה. כן, בלה. כל הבגדים. יפה מאוד. קצת נעליים. ולחדר שינה. רגע, אני אדיק בתוך גם. חדר שינה, כמובן שיהיו פה ארונות וכל מיני שטויות, זאת החולצה שלי. כל התקרה עם העץ, יש חלון בגג. יפה, לא? סבבה. נמשיך לחדר האורחים. חדר האורחים, מחשב, פרקט, יפה מאוד. תקרה עם העץ. ואיך המטבח. מטבח עוד לא גמור, אבל בערך. ככה עושים ככה, יש מדרגה. מקווה ששומעים אותי בדבר הזה. שאני לא מדבר לעצמי. זה השירותים. שירותים בחדר כביסה כזה, גם פה יש מקלחת. זה השירותים החביבים עליי. בגלל, תראו איזה נוף. רואים את הים. גדול. אוקיי, נצא החוצה. גולת הכותרת של הדירה. זה דרך אגב הנוף מהחלון. נמשיך. לפני שיגמר פה זיכרון למצלמה. זו דלת הכניסה דרך אגב, ככה יוצאים למרפסת. זה הנוף. חזק, מפה נכנסים דרך החדר מדרגות. זה הנוף. כל הנוף, כל הגגות של וסטו. זה, לא פה, שם. זו הכנסייה שכל בוקר מצלצלת ב7 בבוקר, ועושה לנו רעש חוש שרמוטה. זה הנוף. זה הבית מבחוץ. עוד קצת מתקדם. מפה, כל זה המרפסת. כל זה המרפסת. זה החלון של המטבח, זה החלון של השירותים שאני אוהב. זה השתקפות בחלון של הים. יפה. זה הנוף. פה יש איזה מאחור איזה מבנה עתיק כזה, אני לא יודע מה יש שם בדיוק. ככה זה כל הנוף. פה למטה יש טיילת, מגרשי טניס, לחובבי הטניס שבינינו. יש פה את הווסטו אופן. שנה הבאה שחר פאר מגיע לפה. פה יש מסלול ריצה. זה הים. אי אפשר כל כך לראות, אבל יש שם כזה פסל בתוך המים. די יפה. וזהו, בימים טובים אפשר לראות את הקצה של איטליה. לפני סיציליה, זה נקרא גרגנו. או משהו כזה. פה יש להם פה איזה, לא יודע מה. קיצור, זה הנוף. חזקה. שמאוד מקווה שנהנתם מהסרט הקצר שלי. וזהו.